האם מותר לשתות קפה כשיש לי חרדות או דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה? האם מותר לאכול סוכר? האם מותר לשתות אלכוהול בחרדה או בדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה? או שצריך להימנע מזה? האם צריך להימנע מקפה, סוכר ואלכוהול בזמן חרדות, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? אני הולכת לענות לכם על זה בסרטון הבא. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לענות על השאלה הזאת, האם אני צריך להימנע מקפה, סוכר ואלכוהול אם אני סובל מחרדות, מדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, מדיכאון. אז קודם כל אקדים ואומר שהתשובה היא לא חד משמעית. לפעמים במקרים מסוימים של חרדות או של דיכאון זה נובע ממצב בריאותי, שקשור בסוכר, אז במקרים כאלה באמת כדאי להקשיב לרופא ולהוריד ולהפחית, לעצור, באמת לפי הנחיות הרופא. אז קודם כל בכללי, כמו שאני אומרת תמיד, לכו לעשות בדיקות רפואיות שגרתיות. לכו תבדקו את הברזל שלכם, הוויטמינים, רמת הסוכר בדם, בעצם לראות שהכל בסדר, ההורמונים, התפקוד של הגוף, בעצם לראות שהכל מתפקד כמו שצריך, שהכל בסדר. במידה והכל בסדר, אז יש באמת המלצה רווחת לגבי קפאין, סוכר ואלכוהול להפסיק. כמובן גם לגבי עישון, סיגריות וגם לא סיגריות, באמת להפסיק ולצרוך ולהשתמש. כמובן למען הבריאות, נפש בריאה וגוף בריא. אנחנו רוצים גוף בריא ולכן אנחנו רוצים נפש בריאה ולכן אנחנו צריכים גם את הגוף הבריא. באופן כללי זו המלצה לכולם. לא קשור לאנשים שיש להם חרדות, דיכאון, דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה, ובאמת להפסיק אלכוהול זה לא טוב, סוכר זה לא בריא, גם קפאין זה לא טוב, קפה באופן כללי זה טוב, אז יש קפה נטול קפאין, יש כמובן כל מיני מחקרים לפה ולפה, אתם יכולים לקרוא על זה, וכמובן גם סיגריות, ובכללי יש הרבה דברים שהם לא בריאים, גם חשיפה לשמש, וזה באמת שהרבה דברים, אנחנו רוצים גוף בריא, אנחנו רוצים לעשות ספורט, להיות חזקים, שהגוף שלנו יהיה בריא. האם זה קשור באופן ישיר לחרדות, לדה-פרסונליזציה, לדה-ריאליזציה? לא. התשובה היא לא. זה לא קשור באופן ישיר וחד משמעי. זה יכול להיות טוב וזה יכול לעזור. אנחנו נרגיש אולי קצת יותר טוב בגוף וזה יעזור לנו להרגיש קצת יותר טוב בנפש. אבל לא תמיד. וברוב המקרים זה לא הדבר. זה לא היעלום. זה לא הפתרון, אוקיי? אפשר להשוות את הדברים האלה לכדורים פסיכיאטריים. זה לא ייתן לנו איזושהי תוצאה מיוחדת. אני יכולה לשתף עליי באופן אישי שאני מעולם לא הפסקתי קפה, אלכוהול, סיגריות, סוכר. לא התייחסתי לזה בכלל, לא ראיתי אפילו המלצה לזה. אני יודעת שהרבה פעמים אנשים רואים המלצה ואז הם תוהים לעצמם. עכשיו צריך להבין שזה קצת מורכב. בואו נבין שנייה לדוגמה על קפה. כל המצב הזה הוא מצב נפשי, הוא קשור מאוד לנפש שלנו. לפעמים ההחלטה להפסיק פשוט מעוררת בנו עוד חרדות. בואו ניקח דוגמה. יש לדוגמה עם הקפה. יש אנשים שרגילים כל יום לשתות 2 קפה, לדוגמה, או כל יום 1 קפה אפילו. אבל כל יום הם שותים את הקפה שלהם. זה חלק מהשגרה שלהם. עכשיו פתאום יש להם חרדות, או דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, והם קראו איפשהו שצריך להפסיק קפה. והם מפסיקים את הקפה, ופתאום בשלב ביום שכאילו הקפה היה אמור להחזיק אותם, את הקפאין הזה שמעורר אותם, פתאום הם מרגישים עייפות. ואז הם לא מרגישים טוב. העייפות הזאת, עייפות יכולה לעורר חרדות. אז היא יכולה להגביר את הניתוק למי שכבר יש ניתוק. או שהיא יכולה פתאום לתת תחושה של התקף חרדה, או תחושה של חרדה וחוסר שקט. אז מה עשינו בזה? הפסקנו עם הקפאין, כי זה בריא יותר וזה טוב יותר, אבל מצד שני, כל יום אנחנו מרגישים הרבה יותר חרדה, כי אנחנו מרגישים עייפות. ולכן במקרים כאלה, אני אומרת, אוקיי, האם קיבלת יותר? האם זה באמת נתן לך את התוצאה הרצויה, הפסקת הקפאין? אותו דבר לגבי סוכר.
לפעמים אנשים מפסיקים בבת אחת את הסוכר, כמו אוקיי, אסור יותר סוכר, ויש להם נפילת סוכר חדה. הגוף לא רגיל לזה, הגוף רגיל לקבל כמות גדולה של סוכר, ולהתנהל עם זה, או הכמות המסוימת, אפילו אם זה לא כמות גדולה, כמות המסוימת של הסוכר שאתם צורכים כל יום, במשקאות שלכם, במאכלים, לא משנה מה. ופתאום אתם מפסיקים את זה בבת אחת, וזה יכול לגרום לנפילת סוכר, מה שיכול גם לגרום פתאום לרעב מוגבר, או איזשהו צורך כזה לפחמימות ולשוקולד ודברים כאלה. אנחנו לא אמורים לעשות הפסקות כאלה חדות. אנשים לפעמים עושים הפסקות כאלה חדות בגלל הפחד שלהם. שאומרים, אם אני אפסיק לשתות קפה, זהו, הניתוק ייעלם, או החרדות ייעלמו. והם חווים אכזבה שזה לא קורה. או שאומרים, אסור, וואו, אסור, ממש מפחדים, אסור לשתות קפאין, אסור סוכר, אסור. זה לא שאסור. צריך להבין שיש המלצה כללית לכולם, לא רק לאנשים עם חרדות ודה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, באמת להפסיק עם הדברים האלה, כי זה פוגע בגוף. סוכר זה לא בריא, זה מוציא את האיזון, זה גורם לכל מיני דברים. אלכוהול זה לא טוב, זה משפיע על המוח. קפאין זה גם לא טוב, יש את הנפילות אחרי הקפאין. קיצור, לא בריא, גם סיגריות, אנחנו יודעים שזה לא בריא, ועוד הרבה דברים אחרים. שמש, אנחנו יודעים לא טוב להיות כל היום בשמש, חכם בשמש ראש גדול, אנחנו מכירים את הדברים האלה. זה שאתם סובלים מדי פרסונליזציה, די ריאליזציה ומחרדות, זה לא אומר שאתם עכשיו חייבים להישמע לזה. זה לא אומר שזה הפתרון. אז חשוב לי להגיד שכל אדם באמת זה מקרה לגופו. כמו שאמרנו, חרדה ודי פרסונליזציה, די ריאליזציה, זה קשור בנפש, בנפשי שלנו. ואז מה שקורה לדוגמה בן אדם שהוא רגיל כל הזמן לשתות אלכוהול עם החברים שלו, פתאום הוא מרגיש, וואו, אסור לי יותר. ואז הוא מתחיל לפחד מהאלכוהול, ואז הוא כבר לא יכול לצאת עם החברים שלו. וזה גורם לו להיכנס לדיכאון, שאומר, מה טעם החיים? אסור לי יותר לשתות. וכל כך נהניתי לשבת לשתות עם החברים שלי, ואני לא יכול לעשות את זה יותר. וזה פשוט מדכא. ואז באות המחשבות, בשביל מה לחיות? מה המטרה שלי בחיים? למה אני חי? כל המחשבות האלה, מחשבות דיכאוניות, ובצדק. כדבר שהבן אדם אהב לעשות, פתאום רואים שזה אסור לו לעשות את זה. אז זה לא טוב. זה יכול ממש לדרדר מצב של אנשים. אל תיקחו כל טיפ ששמעתם באינטרנט כהחלטה מוגמרת. זה לא שחור או לבן. בין שחור ללבן יש המון גוונים של אפור. ויכול להיות שאתם איפשהו על סקאלה האפורה הזאת. אל תיקחו את הדברים האלה כאמת מוחלטת וטהורה שגם נכונה לגביכם. זה נכון לגבי כולם שאנחנו רוצים גוף בריא, אנחנו רוצים לדאוג לגוף שלנו, לעשות יותר ספורט, לאכול אוכל בריא, לחיות בריא, באמת אנחנו רוצים להיות בריאים בסופו של דבר. אבל אנחנו לא צריכים לקחת את זה לקיצון, רק בגלל שאנחנו נמצאים בחרדה, או די פרסונליזציה או די ריאליזציה, להפך הייתי ממליצה במצבים האלה לא לעשות החלטות קיצוניות, כי אנחנו גם ככה במצב מאוד מאוד רגיש. אני מקווה שזה ענה לכם על השאלה, האם להפסיק, להימנע, לא להימנע, כל אחד יעשה את ההחלטות שלו, אתם מכירים את עצמכם הכי טוב, תקשיבו לעצמכם, תראו האם זה נכון לכם. אני מכירה אנשים שאלכוהול לא היה כזה חשוב להם, אז הם כבר לקחו את ההחלטה להפסיק בתקופה הזאת, אמרו יאללה, גם ככה אני עם חרדות וכאלה וזה, זה לא בריא למוח, בואו נפסיק. ולעומת זאת כאלה שהחליטו שלא להפסיק, ודווקא זה עושה להם טוב וסבבה, זה מכניס להם קצת חיים, לא מכניס אותם לדיכאון, ותוך כדי כמובן הם מטפלים. כי הדבר הזה זה לא הטיפול. מטפלים בחרדות, בדה-פרסונליזציה, בדה-ריאליזציה, בגורם לזה, מחזקים את הנפש שלהם, מכניסים לעצמם ביטחון, אומץ, מוטיבציה, תחושת חיות, כדי לחזור לחיים הרגילים שלהם. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק, כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם יש לכם עוד שאלות, המלצות, דברים ששמעתם, עצות, תרשמו פה בתגובות, אני אשמח לענות לכם ולקרוא את זה, וכמובן, אם יש לכם ידע משלכם, שתפו אותנו, שתפו פה ככה עוד אנשים, כדי שזה יוכל לעזור לעוד. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, ונראה אתכם בסרטון הבא. ביי!